צדקה לסקי, וצדקה לסקי, רות לפידות, רותי שמרה אנחנו עכשיו מדברים על השבעה, בכלל לא בשבעה. השבעה זה רות אבירם, השניים האלה שעברו מרם לפינקי. על זה תיקח את רחלבסקי, את צדקה, ניבה בגין, וחנוך אילוז, והחדשה שנכנסה זו רבית. טוב, לא משנה, בקיצור, אתה במיעוט. יפה, אז עכשיו אני אענה על זה. לצערי הרב, וגם אתמול, בא המועמד איתי, ובכנס גדול בבנימינה, כל דבר ששאלו הוא הלך לכיוון הזה. אני מגיע כשיש לי 7 חברי מועצה, אני יכול לעשות הכל. כל מי שיגיע, המועצה בעצם תשותק. קודם כל חבר'ה זה איום שהוא לא נכון, זה שקר, זה חסר אחריות, מעבר לזה שבאמת זה חסר אחריות מול התושבים, להגיד דבר כזה. זה גם להגיד אנחנו נקבל תוצאות בחירות. זה מה שאומרים. עכשיו, זה די מזכיר את הקריאה של ביבי, רוצו מהר כי הערבים נוהרים עם האוטובוסים, זה די מזכיר. אז אתמול קם מישהו, אני לא הגבתי על זה, יש לי תשובה מלאה, אני אכנס אליה. ואמר לו, עד מתי תמשיכו להפחיד את האנשים שהמועצה תשותק? לאן נגיע? למה אתם עושים את זה? כי יש תשובה. עכשיו אני מגיע לנושא. חבר'ה, על פי משרד הפנים, לא שלומי אומר, לא שלומי קובע. נגיד ובעזרתכם ובעזרת השם, נבחרתי. אני מחויב להגיע למועצה. אני בא ומבקש תמיכה כללית של כולם. חד משמעית, חברים יקרים, בואו נעשה רגע ריסטארט למערכת הזאת שקוראים לה מערכת בחירות. סיימנו, שימו הכל בצד, בואו נחתור לעבודה למען התושבים. אני מבקש לגיבוי שלכם. אומרים כן, סבבה, עשינו חיבוק גינישוקי, הכל טוב עכשיו. ואז אני מחויב להביא הצעה לסדר על כל דבר. סתם נגיד הצעה, נזרוק לי בראש עכשיו, אני רוצה להעביר תקציב לקירוי הבריכה בגבעת עדה, או החזרת השאטל, כל דבר, שתילת פרחים בבנימינה, לא קשור. אני מצפה שהם יהיו, חבר'ה, זה לטובת הציבור. אני רואה שאין לי רוב. אני מאמין ש7 יהיו נגד 3 יהיו איתי, זאת אומרת אנחנו עדיין 7 מול 4. יפה מאוד, מפה אני כבר מבין את הראש שלהם, לא לטובת הציבור, זה כל היה, כמו שהיום מאיימים, אנחנו נשבית את המועצה. אני מחויב באותו רגע להעביר את ההצעה לסדר לממונה על המחוז, ומחויב להגיש הצעה לסדר נוספת, שבהצעה הזאת עוד פעם אני מעלה איזשהו משהו לטובת התושבים רק. ושוב אני מקבל התנגדות. פה הם סינדלו את עצמם. ולמה? הממונה על המחוז חד משמעית, שולח מכתבים לחברי המועצה, מבין שהם הלכו פה למסלול שהוא אנטי תושבים, הוא מורה על פיזור המועצה. כל חבר מועצה עליו לביתו, תודה רבה לכם על השירות, נכין לכם תעודה, נכין לכם מגן יפה עם בולבוניירה בצד, אבל סיימתם את תפקידכם, תבקשו את אמון הציבור עוד שנה ו4 חודשים. עכשיו נראה אתכם. כמובן נצא עם זה לציבור, נסביר להם. יפה. עכשיו אני עובד לבד. אז לא, אני לא לבד. כל דבר שאני מבקש מהממונה על המחוז / משרד הפנים, הוא חותם על זה. כמובן אי אפשר להרים פה מגדלים, אי אפשר להפוך את בקעת הנדיב לכבישים מהירים, אי אפשר, פשוט אי אפשר, כי גם ככה אנחנו צעד ראשון נכנסים לשנת בחירות. במקרה הזה אני במיידי עובד מול הממונה על המחוז, כל דבר בסך הכל הוא מאשר, אני לא צריך חברי מועצה. המועצה, בנימינה, גבעת עדה, ממשיכה לתפקד, רגיל, חבר'ה שלא יפחיד לכם. זה סתם שקר מוחלט. רק לידיעה למי שלא יודע, שאצל זיתוני... זה מה שאני אומר. זיתוני זה מה שהוא רוצה. לראיה, אצל זיתוני, ברגע שזה היה 2 פחות יום, הוא עבד בדיוק בשיטה שאני אומר, מול הממונה על המחוז. איך הוא אומר לי? אני בקשר איתו, עם קירמר ועם כולם. הוא אומר לי, שלומי, הלוואי עליי ככה 5 שנים. לא צריך אף אחד. לא צריך אף אחד. אבל אתם בחרתם את זה. אני מבקש את התמיכה. ולמה אי אפשר, אם עכשיו הימים כל כך ברורים, למה אי אפשר עכשיו כל לפטר אותם? שאלה עם משרד הפנים. חייב להביא, ראש המועצה צריך להביא 2 הצעות לסדר, בהם הם מתנגדים, זאת אומרת יש פה מסלול התנגשות כנגד התושבים. בשלב הזה משרד הפנים לא מתערב? לא. הם באים לא, אתה לא יכול. לא, תמשיכו להם. הוא לא אומר להם נו. לא, מה פתאום, מה תגיד להם נו, תמשיכו. הוא לא יכול, גם משרד הפנים לא מתערב. אוקיי, מה? משרד הפנים לא מתערב עד שאני מגיש לו 2 הצעות לסדר שהם יתנגדו. התנגדתם, פגעתם בתושבים, לא פגעתם בי. אני ממשיך לעבוד רגיל, היישוב... נטו מגמתי, ברור. נטו מגמתי, היישוב
ממשיך לתקתק את דבריו. הכל. אני רוצה לחזור לחלום. כשאני אומר את השביל אופניים, זה לא משהו שאני יום למחרת כבר תראה טרקטורים חבר'ה, אין פה, ממש לא. אבל כשאני יודע לחתור למגע ולהגיע למצב הזה, אז את התקציבים אני יודע להגיד, ולהריץ את הדבר הזה אני יודע לעשות. כמה זמן אתה מעריך? אני לא יכול להגיד לך את זה, זה יהיה חובבני מאוד מצד. לא, שאלת בשביל... לא, אל תדבר איתי על שנים, כי זה לא הכיוון שלי בכלל. זה לא הכיוון שלי בכלל. אבל להגיד לך עכשיו אם זה חודשיים או 6 חודשים, נתחיל לראות את הדבר זז, אני לא יכול להגיד לך. בסוף השנה וחצי תוכל להשיג תוכנית שיש לה כבר... יפה מאוד. אני בתקווה שעוד לפני שנגיע לבחירות לאחר מכן, אנחנו נשב כאן, אצלך בבית עד אז, ואנחנו נדבר על אותו מסלול אופניים, ואנחנו נדבר על השאטל, ואנחנו נדבר על הבריכה, איזה יופי, כבר לא נוסעים לזיכרון ולא לקיסריה. ושלומי, עשית את זה, ועמדת במה שאמרת. את הדברים האלה אני יודע לעשות. יש את המשפט הזה, דברים שרואים פה לא רואים משם. חבר, אני הייתי שם, אני חי את התקציבים, אני לא בא משום מקום. להזיז את המשאיות שם אני מכיר. אני לא מוטרד בשנה וחצי הקרובות. אני מוטרד מה5 שנים אחרי, שנה וחצי הקרובות, אתה צריך להיות מוטרד, כי... נכון, עלייה בקוצבה נקרא לזה. יפה. שלומי, וגם הטלפון שבעוד 3 חודשים, טוב. נגיע גם לזה. אפשר לשאול עוד שאלה. סיימת? או ש... כן. לא, אתה פשוט אמרת שאתה מודאג ל5 שנים. כן, תשמע, בשנה וחצי הקרובות, אתה צריך להזיע בשביל להוכיח ששווה חישוב אותך קדנציה. מזה אני לא מוטרד. בטוח שאם אתה רוצה להישאר, תעשה את העבודה. 5 שנים אחרי זה כבר סיפור. 5 שנים אחרי זה אתה תראה אותי בדיוק, כמו בחודש למחרת הבחירות, בדיוק את אותו שלומי שאנשים הכירו מקרוב או קצת יותר כשהיה סגן ראש מועצה. שאנשים ראו אותו ב2 בלילה. הוא עשה יותר מדי, גם שהזיזו. בשנה ו8. ואנשים ראו את זה. ראו את זה. כשהם מתקשרים תושבים ב2 בלילה, ואומרים, שלומי, לא עונים במוקד. 2 בלילה. ושלומי עונה. חבר'ה, זה עושה. עכשיו אני יכול לפרוס לך כל כך הרבה דוגמאות שאנחנו נשב פה עד הבוקר. אני יודע לעשות. אני סוס עבודה. תן לי לעבוד. ולמה? אני יודע מה זה תושבים. אני אוזן קשבת, אני זמין. אין דבר כזה, תדבר איתי, תקבע תור אצל הפקידה עוד 3 חודשים. אם לא הצלחתי להגיע אליך ביום-יומיים הקרובים, אני אנחת אצלך בבית גם ב12 בלילה, ואנחנו נשתה לנו את הכוס קפה, ואז אתה תאמר לי מה יש לך. למה היה צריך להחליף אותך, שלא נזרוק אותך? היית שנייה ולשים במקומך מנכ"ל. אז ככה, הייתי טוב ממנו. כמובן לא תשמעו אותי מדבר לא על האחר, לא על מועמדים, אבל קצת נצטרך לגעת בזה. יהי זכרו ברוך של פינקי אמר לי משהו מאוד פשוט. ואנשים די ידעו את זה. אני הייתי אמור להיות מתוקצב אחרי 3 חודשים. כל מה שסיפרו לתושבים, שהסגן הוא לא בשכר, חבר'ה, זה לא נכון. חד משמעית זה לא נכון. אני רוצה לראות אחד, לא רק אחד מכם, שיגיד לי שהוא מוכן לקום ב4 בבוקר, על האוטו שלו, על הדלק שלו, על הזמן שלו, ויסיים ב2-3 בלילה, ולא יקבל שכר לא יום, לא יומיים, לא חודש, לא חודשיים, אבל כשמגיעים לתקציב, אל תדאג, אחי הקטן, התקציב שלך חבוי. מה זה חבוי? מה אני עבריין? מה זה חבוי? למה חבוי? הוא מפוזר פה בין סעיפים. חבר'ה, זה לא מקובל עליי. ומהר מאוד הגיע המצב, ותסלחו לי ואני לא רוצה לפגוע, מגיע המצב של, עזוב, אני אמרתי לאנשים שלא יהיה סגן בשכר, אבל אפשר מלמטה. חבר'ה, מלמטה, ממני והלאה. אני לא בעולם הזה. אני שחור על גבי לבן על מה שמגיע לי, על העבודה, על העמל כפיים שלי, על הילדים שלי, על אשתי שלא ראה אותי, על הבית שלי, על המשכנתה שיש לי לשלם. ואני עבדתי ככה, ונמשכתי ומשכתי בשני לעוד תקציב, וגם שם שהוא לא תוקצבתי, אבל איפה מה ששבר את גב הגמל, זה בעצם שהתחלתי לראות דברים שלא הסכמתי להם, ובתקציב לאחר מכן, אני בכלל רואה, בבוקר שאני מגיע, אני רואה יציאה למכרז, למנכ"ל. לא הבנתי. מה זאת אומרת? איפה שלומי הפרייר? שעוד שנייה האישה זורקת אותו מהבית ויש לו משכנתה לשלם, והזניח את העסקים שלו. אחד מכם מוכן לעבוד ככה? חבר'ה, אחד משמעי, בוא נהיה הכי כלים.
ואז אתה אמרתי, סליחה, זהו, אני עוצר, אני אחראי על כל הקבלנים, אני רץ מבוקר עד לילה, אני בונה מכרזים, אני משקם דברים, הכל אני עושה. אבל לא, צריך להביא את אותו אלוף משנה מהצבא, כי הוא החבר. ואני כתבתי ואמרתי, ואני גאה על כל מה שאמרתי, ואני גאה על כל ביקורת שביקרתי ועשיתי. ביקרתי לגופו של עניין ולא לגופו של גוף, וכן אמרתי וכן עשיתי, ואני גאה על מה שעשיתי. עובדה שאותו אלוף משנה, החבר שהוכחתי, שחור על גבי לבן, שתפקידים מקבילים וחברים, ויוצאים לבלות ביחד והכל, הוא נהיה מנכ"ל ב-60,000 שקלים, ואני אפרק את הבית שלי ויוצאים את האוכל מהפה של הילדים שלי. חבר'ה, תודה רבה, יש לי כתפיים מספיק רחבות, אני יודע לעשות הכל, אבל להיות אידיוט אני. ופה אמרתי תודה רבה, אני אמשיך את עבודתי הנאמנה למען התושבים מספסלי האופוזיציה, וזה מה שעשיתי ואני גאה על כך, אבל אף פעם לא ירדתי מהגלגל הזה שנקרא עזרה לתושבים, בסיוע לתושבים, ותמיד הייתי שם ואני תמיד שם. חבר'ה, גם אם וחס ושלום ואני לא נבחר, סגי, אתה תמשיך לראות אותי חותר למגע לבחירות לאחר מכן. ואתה תמשיך לראות אותי משרת ציבור, ולא אדוניו, משרת ציבור נטו. אני יודע מה זה להיות פייטר. עם כל הכבוד לדוגמאות של הצבא, אני לוחם, אני מפקד בצבא, הכל יש לי. אבל הדבר שהכי יש לי, ואני מרשה לעצמי לומר לעצמי ולכם את זה, יש לי את האוזן הקשבת, יש לי את הזמינות 24/7, יש לי את הלב ואת החמלה, יש לי את המקצועיות, יש לי את הניהול, יש לי את הניהול תקציבי, הכל יש לי. סך הכל מה שנשאר לך, אדון סגי היקר שלי, אני מכיר אותך עוד מאוד, זה למדוד אותי בתקופה הקצרה. רגע, אבל נוסף לכל שיש לך יש לך גם עסקים בכלים עצמות. יש לי שלוש. אתה לא מרגיש פה איזשהו ניגוד עניינים, איזשהו אינטרסים? יפה. אתמול... לא נכנס לך לכיס, אבל... אתה מוזמן ראיתי לך בגידה, ראיתי אותך בחנות. יש לי 3 עסקים, תודה להם, עובדים יפה, מכניסים לי הרבה יותר ממשכורת של ראש מועצה. זאת אומרת שאני הולך להיות ראש מועצה, אני פוגע. אבל אני פוגע וגאה. אבל, אני מגיע לזה. החוק מחייב אותי או למכור את העסקים, או למסור אותם, אבל הם לא יכולים להיות על שמי. אני סוגר את התיק במס הכנסה, אני סוגר את התיק במע"מ, אני סוגר את החשבון העסקי, אני ממשיך את החיים שלי כראש מועצה. אבל זה נשאר במשפחה, לא? לא חייב, ואם אחי לא רוצה את העסק? אני ואשתך. אשתי לא, איפה? לא, אני שואלת באופן רשמי. אשתי לצורך העניין, אשתי... לא, השאלה אם מותר לעשות. לא, מה פתאום? אשתי לצורך העניין היא סמנכ"לית באיסט הנסיעות, אחראית באופן אישי גם על סניף נתניה, גם על סניף חדרה. כבר 18 שנה שם, אשתי והעסקים שלי, זה לא הכיוון שלה. אשתי תומכת בי בהכל, אבל יודעת שאני ילד גדול, ויודע לעשות, יודע להסתדר. תודה לאל, בכל מה שנגעתי, הצלחתי. אני מאמין שלא הייתם רוצים ראש מועצה שמגיע ללא ניסיון תקציבי, אפרופו, ולא הייתם רוצים ראש מועצה שמגיע מלשכת האבטלה. תודה לאל, לא חסר לי כלום, בניתי את ביתי, אני כאן, אני יודע לעשות דברים, אני יודע לנהל תקציבים. כל עסק שהקמתי רק התקדמתי, אבל אני כן צריך למסור את העסקים האלה, או למכור אותם, או פתאום. מה זה למסור? למסור זאת אומרת להעביר אותם, נגיד, הכי רוצה אותו. אני מה למכור, קח את הסחורה איך שהיא ככה, תשלם עליה, תודה רבה, אנחנו ממשיכים הלאה. זה מה שדורש החוק? נכון. זה מה שדורש? חד משמעית. לי אסור שיהיה עסק על שמי. לא חשבון עסקי, לא תיק במע"מ, לא תיק במס הכנסה. נטו עובד מדינה. זה בתוך המשפחה, זה... אתה יכול להביא את זה למשפחה. לא קשור אליי, זה לא קשור אליי. לא קשור אליי. להגיד כפיים, סליחה רגע, אתמול, אז חבר'ה, את זה סיכמנו, חד משמעי, אני לא יכול לנהל שום עסק פרטי. אתמול אני יושב בחוג בית, היה כנס, אחר כך היה עוד חוג בית בכרמל בנימינה, ותושב אומר לי, אתה כבר כמעט 8 שנים פועל בנושא של הפינוי-בינוי. אבל נכון, את המודעה הראשונה אני תליתי בבניינים, בגבעת חן. הרמנו את הוועד, עשינו בחירות מול רסקו, מול אפריקה ישראל. הרצתי, זה פרויקט שאני ועוד 2 הרצנו אותו ונתנו סוף סוף תקווה לאנשים שם. ואם זאת הם טוענים שהם עשו את זה, לא? שראיתי כל מיני פרסומים, תתייחס גם לזה. ראיתי גם את התמונה של המועצה שתראית שהיא עשתה את הפתרון. חבר'ה, להתהדר בנוצות שלא מקובל עליי, אבל בסדר, אבל אפשר לראות את זה. גם את הפלריג של 2004, מה מופיע לנו שם? 2016 על
על עצמאות גבעת עדה, מזל שאי אפשר לשנות את התאריך, אני מחזיק אותו, לצערי 5 כאלה תלשו לנו תוך 7 דקות, זרקו אותם לפח. אז במקרה הזה, ואז אתמול יושב מישהו, ואומר לי, שלומי, יש שמועה שיש לך 20 דירות בפרויקט. אז אחד אחר אמרו לי, מה אתה 20 דירות ואני יושב פה? חבר'ה, 20 דירות, אבל הייתי שמח. היו לי 2 דירות בגבעת חן בפרויקט פינוי-בינוי. וזה מדהים. הפסדתי את 2 הדירות האלה ואני לא בוחר לרגע ולא מצטער לרגע. כל דבר אצלי זה שכר לימוד ששילמתי אותו. על התקופה הזאת של סגן זמין 24/7 על האוטו ועל הדלק שלי, הפסדתי את זה. ולמה? כי לא עבדתי בעסק שלי. אחי לצורך העניין ניהל את זה, לא קיבלתי, לא הכנסות, לא הוצאות, אבל אני רק הוצאתי ממני. לצורך העניין אין לי היום דירה אחת בגבעת חן בפינוי-בינוי בבנימינה. שבוע שעבר הייתה הצבעה, ואז עופר צדקה, ממלא המקום, ברמיזה אומר, מי שנמצא בניגוד עניינים מתבקש לצאת. ואני בתוך תוכי מחייך, כי אני יודע שזה די מכוון, כי יש לי 20 דירות. גם אמרו פעם אחת 60. טוב שלא אמרו 192, כי מעבר ל-192 כבר אין, זהו, נגמר, זה 192. ואני נשאר גאה בעוד והדר, ויודע שאני לא נמצא בניגוד עניינים. חבר'ה, אני 100% נקי. ללא שלדים בארון, עם ידיים נקיות, ואני נשאר ומצביע על אותו נושא של פינוי-בינוי, ובטח מרגע זה הם רצו להוציא נסחי טאבו, לראות איפה שלומי, אולי אח של שלומי, אולי אבא של שלומי. אבל אין אחד ממשפחת סלמה שיש לו דירה שם, לאחי היה לפני 7 שנים מחר. אין לי שום דבר, אפשר להוציא נסחי טאבו לראות, אני לא נמצא בניגוד עניינים בשום דבר. ביום שיבחר, את עסקיי הפרטיים אני מחויב להעביר, לא לפני, חבר'ה, לא לפני. לא לפני. אז מכאן... רוצה לשאול לגבי פינוי-בינוי של... בנושא של יוסף טל, וזה דבר שעולה, מן הסתם אנחנו לא יכולים להמשיך בצורה הזאת, כמו שפינוי-בינוי בנימינה די מתקדם, ככה אנחנו צריכים להגיע למצב של יוסף טל, מכאן להגיע לתוואי, לראות איך, חבר'ה, זה עדיין נמצא בחיתולים. אני כן מתכוון שבוע הבא לפרסם על הגעתי בעצם ליוסף טל ולשבת עם התושבים, במקביל להביא לשם יזמים שיגידו, יסתכלו ויראו, כרגע זה לא נמצא בשום מקום. אבל אפשר להניע את המהלך הזה. שיש תוכנית עירונית? אין תוכנית. אין תוכנית עירונית? מה שפורסם? אולי אתה יודע. של 8 קומות? קודם כל, אם תהיה תוכנית של 8 קומות חד משמעי, אני לא מסכים. 6 קומות? 6 קומות. מה? ממש לא. פורסם בעיתונות עם השם של היזם. גם פורסם היום על שם. אני אגיד לך גם, אני אסביר לך מה הסוג של הקומבינה, אתה זוכר? כשמי שהיום שר החקלאות היה לפני כן שר השיכון, עשו ביקור בבית הילדים, ודיברו שם, אבל התוצאה זה היה, זה הסיפור של הפינוי. זה מה שהיה פורסם בעיתונות. התוכניות האלה... העניין של פינוי-בינוי, אם תצא התוכנית, זה אומר שצריכים לבנות בים. זה מסתדרים. על חשבון היער שיקחו שטחים. לא 8 קומות ולא 6 קומות. אבל בסוף יש שטח בים. אנחנו נגיע לזה. נגיד לך עכשיו שאני יודע לאן אנחנו נגיע ואיזה חלק מהיער אנחנו ניקח, אבל זה חובבני, אני לא עושה את זה. אני מבינה שהיער מאחורי יוסף טל הוא אמור להיות לבנות שלו. נגיע לזה, נהיה לך מאושר. יש חלק זה מסוים. לא, יש שם קטע מופשר לבנייה. יש. בזמנו של דורונות. זה לא שם, זה מאחורי הבית שלנו. מאחורי המשק שלנו. חבר'ה, זה מסוג הדברים שדי... אבל 50 אין שם שנה. תוכניות מאושרות. יש יש שם תוכניות מאושרות. זה מה שאמרו. אני רק אסכם את הנושא הזה של יוסף טל. זה מסוג הדברים כמו שאמרתי. חבר'ה, צריך להיכנס, להקפיד את הדברים האלה. אבל גם יש עוד בעיה. אם פינוי-בינוי ובנייה מעל 4 קומות, זאת אומרת שאנחנו משנים את הייעוד של גבעת עדה. זה כבר לא כפרי. כמה קומות יש לה? כמה קומות? 4. אני לא רואה סיבה לעבור את הבניינים האלה, ממש לא. אז מה יצא לו? יש פה את השיקולים של זה לוקח המון זמן. רגע, תמ"א 38 זה לא 4 קומות? 4, אבל בשם ייעוד 6. 6, 7. דיינו, שמועות. מה? לא, למה? פרסמו?
סליחה, הם אמרו שהם ישבו עם פינקי על התוכניות האלה. הם ישבו איתו. אין אישור, אין אישור גם. התושבים זה שישבו שם לא גייש פרץ ואת כל אלה, הם אמרו שהם ישבו איתו. התושבים בדירה משופצת מוגדלת. עם פינקי, וזה מה שפינקי... דבר אחד ברור גם בבנימין. רגע, שמדובר על בנייה עירונית. אנחנו גרים בגבעת עדה, יש לנו פה חקלאים שרובם בפשיטת רגל היום, יש לנו אדמות בלי סוף, סובבות את המושבה, ולמה אנחנו צריכים לעשות בנייה עירונית ולא להמשיך, אם צריך, אמרנו שצריך לבנות, אבל אם צריך לבנות בגבעת עדה בתים, אנחנו לא לבנות בנייה כפרית, שמשאירים רצועות קטנות של אדמה סביב המושבה, ובונים בנייה כפרית ולא הולכים לבנייה של 4-6 אנחנו צריך להגיע למצב ש... ואז כל אדמה חקלאית, כל מה שהם ירדו, כל אחד בין התושבים, כדי שכולם הם רוצים, לא נכון. גם נכון. רוצה להרגיז אותה? זה מסוג הדברים שאני אומר לכם. בנייה לגובה, אחד משמעית מתנגד לה. לבוא ולראות איך אנחנו עושים את זה, אנחנו נחשוב ונשב ונעשה. אני לא אסכים. בבנימינה, לצורך העניין, ברחוב ניני, מי שמכיר מול בית העלמין, יש שם את בית קפה גלניס. פתאום צצה לתוכנית של 9 בניינים, 8 קומות. מה? מי אתם פקר בסך? איך? איזה? רחוב ניני, איפה? הוא לא יכול לזוז לשום מקום, מתרכז לתוך הגשר. תראה היום מה קורה שם. בנוסף יש לך את פינוי-בינוי. סדר גודל של 3,000 תושבים, בוא לא נשכח, אם אנחנו לא עושים ניוד שטחים. אני נלחמתי על ההקפאה הזאת של הבניינים, ותודה לרגע זה, כן, הצלחתי. התוכנית הזאת עומדת, וכרגע מבחינתי היא בטלה חד משמעית. כן, נרים שם בתים פרטיים. מה המקסימום של קומות בבניינים? כן, מקסימום. למשל, בגבעת, כן? יפה, בהתחלה זה עמד על 12 קומות. אחר כך זה עמד על 16 קומות. עכשיו זה עומד על 7 קומות. 7 קומות ויש רחוב אחד שזה מדורג ל5. אבל להגיע למצב שאנחנו הופכים לעיר, זה בכלל משמעית. פרץ אמר שפינקי ישב איתם על תוכנית מדורגת של 5 קומות, 6 קומות מדורג. זה לא ייראה קומות. אבל צריך לראות מה הייעוד של השטחים הנוספים. בואו לא נשכח את זה. אי אפשר להיכנס לפרויקט כזה. שקופות. הקומות היו שקופות. עכשיו, מה מוזר בחבר'ה, גם בגבעת חן, שאני די לא מוכן במקרה הזה. זה עובד לפי 3 פעימות. אז איפה 3 פעימות? אין 3 פעימות, יש רק פעימה אחת. כרגע בנייה של 3 בניינים. אלוהים גדול. אלוהים גדול, אין לי ספק, אבל חבר'ה, לא עובדים במצב של אולי ויפשירו את הקרקעות ליד הרכבת ואז יעשו פעימה שנייה. זה לא עובד ככה, זה תוכנית פרטאצ'ית. מהתחלה עד הסוף רק אז יוצאים. יש לי עוד שאלה, בנושא רגיש, נושא בית הקברות. יש לבית הקברות של גבעת עדה, ובו נתרם על אדמות של חקלאים שנתנו לבית הקברות את האדמה. בתקופה האחרונה, אם הבנתי נכון, באיזשהו מחטף מסוים, הקימו שם בית קברות לגרמנים מבנימינה, ואני מאוד רוצה גרמנים מבנימינה, אבל אם החיים בנימינה צריך גם להיקבע בבנימינה. יש לי שאלה אליך. אין לי בעיה עם הנוצרים של גבעת עדה, ויש לנו כמה חברים טובים שהם לא יהודים, שאפשר לעשות 2-3 מטר שמי שצריך שיקבל יותר מים. יש לי שאלה. אני רוצה להגיד כמה שיותר מים. שטח. יש לי שאלה אליך, למה בית העלמין הנוצרי לא הוקם בבנימינה? כן, מקום. אין מקום? ככה אמרו לנו. כי אין לכם נציגים טובים בגבעת עדה. זה גם נכון. גם הדרך שזה נעשה. זה הדרך אני כבר הגיע. אבל זו התשובה הכי כנה שיכולה להיות לי. לא, תסכים איתי או לא? רגע, הם גרים בבנימינה? זה קהילת בית אני לא בטוח שזה מי שאחראי על המועצה דתית, זה מזיכרון. אני נרגע לבית הקברות רק לשאר דבר אחד, עיזה. לא שומעים כלום, הספדים זה בלתי נסבל, אפשר לשמוע כלום. אם אני אמות בטווח הזמן הקרוב, את הכסף של התמ"ן לביטוח חיים, בבקשה תשקיעו בקריזתו. זה לא צריך תקציב לממשלה. לאחרונה, כן, אבל אי אפשר לשמוע כלום, אז לא, הם כל המכבדים, נו. קיבלתי. אבל זה דברים של המיידי. אני רוצה רגע לתקן את סגי, זה נטו ההחלטה של המועצה.
המועצה, בישיבת מועצה אני התנגדתי לה חד משמעית. ההחלטה הזאת נעצרה עד שפינקי נבחר. כי אני זאת שקלטתי את כל ההתקדמויות, ואנחנו עצרנו את הכל, וכשפינקי נבחר הוא פשוט קידם את זה. והוא לא הסכים לשמוע אותנו בכלל. שטח של חקלאים מגבעת האל. אז אני רוצה לומר, חבר'ה, זה נושא מאוד מאוד זה מאוד מוזר. כמה חקלאים יש על השטח הזה? זה כל החקלאי אחד? מישהו אחד מישהו אחד שתרם את הקברות, אנשים שתרמו. אני לא יודע מי אותו קטע. שטח אחד לפני זה לא חשוב, אבל זה מין שטח שמיועד לאנשי גבעת האל. יש משהו לעשות? אני לא יכול לשקול שם עכשיו. אני לא יודע אם אתה מתמצא. אבל יש בנייה בקומות, הוא אמר שמשרד הפנים מייעד באור עקיבא לפתוח בית קברות אזורי, ופה הולכים לסגור את הכל, וכולם יהיו באור עקיבא בקומות. יש קומות היום, אני לא צוחקת. לא, אתה אומר, בגבעת שאול בירקונים, אצלנו לא יהיה קומות, אני אמרתי לו, בוא, יש פה כל כך הרבה אדמות, יש פה בית קברות. אז הוא אומר לי, משרד הפנים לא מאפשר, גם בבניינים. מה הבעיה לעשות בית קברות? כל כך הרבה שטחים אנשים, הכל חיטה. בארנונה שאנחנו משלמים, זה חיים להתקבל באלכסון. סוף סוף יהיה לי פנטהאוס. בנושא הזה זה נטו, מה שסגר, זה נטו החלטת מועצה במקרה של בית העלמין הנוצרי. אם אנחנו לא נעצור את זה, אין מה לעשות אלה החיים וזה המוות, זה רק ילך להתפתח שם. בכוונתי לעצור את זה, יש שם כרגע שניים, להעמיד את זה במקום, מה שנעשה נעשה, לכבד את כולם, להרים שם. יש פתרון לקהילת בית אל שם, אתה יכול להיות? יש פתרון, אבל להמשיך לבוא אותה בזיכרון. אבל לא ידעתי שם. עם כל הכבוד הכספים שהם... עם כל הכבוד הכספים שהם... יופי, שנייה. חבר'ה, לא כל דבר זה כסף. ועם כל הכבוד לקהילת בית אל, מקסימים, מדהימים, אני מוכן איתם לשיתוף של 1,001 דברים. אבל לא קונים אותנו בכסף, יש דברים ש... חבר'ה, מעבר. קצת... תודה רבה. לא בבית ספרי. אז אני מתכוון להרים שם את החומה, לתת את הפרטיות לאנשים שנפגעים שם ביום-יום, לעצור את הגבורה פה בגבעת האל. וכמו שאמרנו, אמרתי את זה חבר'ה, הכי פשוט שיש. הם לא מגבעת האל. למה לא נגברו את בנימינה? התשובה שלי שוב, ואני אחזור על עצמי, כי אין נציגות טובה, מושכת מגבעת האל. מאוד פשוט. כל אחד שיבין איך שהוא רוצה, אבל אחד משהו. עכשיו. דפקנו את האמת בפנים. בסדר גמור. לגבי החניון משאיות, כמו שאמרתי, זה מסוג הדברים של עצירה חד משמעית במיידי, נמצא פתרון למשאיות. מה זה עצירה? הם כבר שם, רק להוציא אותם. אין שם חניון משאיות. אין שם חניון. אתה יודע שזה לא חניון, אפשר לבוא. התוכנית הזאת נעצרה באמצע. זה לא יכול להישאר שם. איך שהיום זה נמצא, חבר'ה, זה סכנה, זה לא יכול להיות שם. הצהרה של חנות קטן. זה דבר הזה. איפה כן? בדיוק כמו שלא נכנסים לתוך בנימינה עם משאיות ועושים חניון. אז איפה נשים את המסע שלהם? מסביב ולא חסר איפה. לא אמרתי לך בתוך השכונות מול אני אגיד לך משהו, אני שומע ממך הרבה דברים, אבל אני לא שומע תכלס. אני לא יכול להגיד לך איפה אני אגיד את המשאיות. אז אל תגיד, אני מוציא עכשיו את המשאיות. הם לא יהיו שם. שנייה רגע, אבל בסופו של דבר, יש בעלי משאיות. נכון. היה איזשהו צורך כי הפריע לאנשים בגבעת האל. שנייה רגע, זה לא שמעתי על דבר. רגע, נו, אז אני שמעתי לכם. איפה חנו לפני כן? חברים, איפה חנו לפני כן? ליד הבית. ליד הבית. אבל אז זה הפריע לאנשים אחרים שהמשאיות חונות ליד הבית. אם מפריע, שנייה, אבל... רגע, אבל אי אפשר, סליחה שאומי, אי אפשר לבוא ולהגיד, אני עכשיו מוציא, כי הייתה איזושהי בעיה, נתנו פתרון טוב יותר, טוב פחות, זה לא משנה. אבל זה הפריע לפני כן, וצריך כן לבוא ולהגיד, אם כן, אז לאן, אבל עזוב שאת הסיפור של המשאיות, ספציפית, מפריע לי, זה שאתה בא עם הרבה כוונות טובות, אבל אני לא שומע ממך מעבר לאותן הכרזות כלליות של אנחנו נשמור על המרחב הכפרי, ואני יכולים ללכת יחד למועצה, שלט גדול ביחד, בחזון, בקביעת האסטרטגיה של המועצה, ונשמור על המרחב הכפרי, ואני לא רואה, אני לא שומע ממך, את התרגום הזה של מעשים, ושאלו את השאלות האלה בצורה כזאת או אחרת, ויש הגדרות כאלה אחרות, בתוכניות מתאר כאלה ואחרות,
בכמה תושבים יהיו בגבעת עדה בעוד 10-20 שנה, כמה תושבים יהיו בבנימינה בעוד 10-20 שנה, דיברו פה על 40 מיליון או כל דברים כאלה, אז מאיפה יהיו מקורות הצמיחה של גבעת עדה בנימינה? ולא, זה לא תקציבים במועצה, בשביל לדאוג לתזרים מזומנים, בסוף זה שניים, זה או תזרים מזומנים כדי לתת שירותים, או כסף שילך לקרנות הפיתוח, שיבוא מפיתוח שטח. ואיך מה עושים את זה? בונים לגובה, עם אחוזי בנייה. אז והשאלה שלי, הקרן פיתוח של גבעת עדה בנימינה היא בנויה או מזה שאם יעשו פה גירות שטח, כל אחד מהתושבים פה ישלם ים בכסף, זה 90 ומשהו שקל למטר לשטח בנוי ועוד איזה 40 ומשהו שקל לשטח בחצר. ככה המועצה, חוקק החוק הזה, והיו שיחות עם לא מעט חברי מועצה, הדבר הזה, לי אישית יש עם זה בעיה, אבל ככה המועצה מתכוונת להכניס כסף לנושא של פיתוח שטח, או שעושים את זה מפותחים שטחים ונותנים אחוזי בנייה. עכשיו, אני מצפה, אתה טוען שאתה נמצא במועצה, מבין את המספרים וכל הדברים האלה. לא את הכל. בטח יותר ממני, אוקיי? אבל אני מצפה שאם אתה בא עם הכרזה שאני מאוד מתחבר אליה, אנחנו שומעים על המרחב הכפרי, אנחנו צריכים לאזן את התקציבים, להבין מאיפה, אז שאלו פה מאיפה הכסף, אבל אנחנו לא מדברים פה על... אתה יודע כמה כסף, התקציב האחרון שפורסם של המועצה, האחרון שפורסם של המועצה היה של 2015, הסעיף התקציבי שמדבר על כספים מענקים שקיבלו מהממשלה, 700,000 שקל. 700,000 שקל, ב-2015, זה אפילו בקדנציה של הבחירות האלה, אז בסדר, יעלה... מענק איזון? לא, תקציבים שלי, לא מענק איזון, אין מענק איזון בסוציו-אקונומי שלנו, זה לא יהיה הרבה. אז בסדר, אז יקבלו עוד 100,000 שקל, עוד מיליון שקל, זה לא פתרון שלנו, זה כלום. ובינינו, וזה מה שנמצא, כדי לייצר פה צמיחה, צריך פה מסחרי, לא לבנות, צריך פה קטע מסחרי, צריך פה ארנונה עסקית, וזה הדברים שמשהו. אז איפה? יופי. אז איפה? בא פינקי, הגדיר אסטרטגיה. אמר החזון שלנו, בנימינה, מתחברת לחיבור אורבני לאור עקיבא, אזור תעשייה של רכבת יוכפל, נרים אזור תעשייה באזור תעשייה כרמל, אנחנו בגלל זה רוצים לחבר פה כביש כדי שיש שם... אבל הוא הגדיר חזון, יכול להתחבר לחזון הזה אחר, לא, אבל יש לו חזון, הוא גם יזיר פחות יותר איך הוא עושה את זה, לא בדיוק שומר על המרחב הכפרי לטעמי, אבל זה מה שהוא הציע. ממך אני שומע את החזון, אני לא שומע את הדרך. ואתה הולך לשבת על ההגה, איך אתה על הספינה, אז אני באמת חסר לי מה הדרך. שאמרתי. אוקיי. והדבר השני, אולי זה פחות או יותר גם קצת, בסוף שאנחנו במערכת בחירות, וכל אחד פה הולך לשים את הקול שלו, ואני מניח שכל אחד ירצה שהקול שלו ישפיע. אני אשמח אם תוכל לעשות איזשהו ניתוח לתפיסתך, קצת מה הסיכויים ומה קורה, ואף אחד לא רוצה לשים את הקול שלו על מישהו שזה קול אבוד, לצורך העניין. אני הייתי שמח קצת תוכל לשמוע מילים. היה פה לפני כמה מילים ברוך, שכולם אומרים עליו אין לו סיכוי, שהייתה שאלה לגיטימית, ואני חושב שזה כדי, אני לא לך מהצד לשמוע הכל אחלה חוץ מהדבר הספציפי של החסרים. בסופו של דבר, אם צריך לשים על אחד מועמדים, אם יש מועמד שאני לא ארצה שהוא יהיה, אז אני ארצה שמי שאני אבחר בו כן יהיה. אני אשמח מאוד, אם תוכל קצת להסביר מה... קודם כל לגבי... עובדה, צריך להכניס מנדט אחד, אוקיי? מתוך 11. צריך הרבה יותר, כל זאת סוג של שינוי תודעתי. אני מדבר הרבה עם אנשים, אז חוץ מאיזשהו משהו, שמילה של שלומי סלאם, פחות מכירים אותך, ובגלל גם חשוב שתגיע לפה, שתחשף אולי קצת לאנשים שפחות נחשפו אליך. כן, אני שמח לשמוע. בחירתך עליהם. שאמרנו, לגבי כל התוכניות והשמירה על הצביון והתוכניות העתידיות, אני מכיר את הדברים האלה. לחלקם אני מתחבר, לחלקם אני לא מתחבר. לכן אני אומר, צריך להיכנס, לפתוח את הדברים, ומשם להתקדם. להגיד לך עכשיו שאנחנו הולכים לפתח אזור תעשייה מטורף של תעשייה קלה בגבעת עדה, וזה החזון שלי ל10 שנים, ולהרים פה בניינים, ממש לא. תעשייה ממש ירוקה. אני רוצה משהו קטן. שמעתי את בשנה לארבע מצבים. שמעתי את סגי, אני עובד בתחום הזה. השאלות שלו מצוינות, והתשובה שלך עוד יותר טובה. למה התשובה שלך עוד יותר טובה? כי אמרת בצורה מאוד צנועה, מאוד צנועה. אמרת, אני לא יודע. השאלה שלו זו שאלה מקצועית.
מקצועית סופר דופר, שאם היית עונה עליה, הייתי אומר שאתה משקר. אבל זה בסופו של דבר מה שכבר מה יהיה פה. אתה לא יכול לתת תשובה לשאלה. מה הוא יעשה בשנה אני מאמין שאם אתה תשכנע פה אנשים ויצביעו בך, הם גם אנשים שגם ירצו להצביע לך, גם מתחילים אותו, אף אחד לא יכתוב שנה וארבע ראשונים. ניתוח מעמיק של כל המרחב, אתה לא יכול לתת את זה, אף אחד מאיתנו לא יכול לתת. אבל בכל זאת השאלה אם יש לך תוכנית לקדם עסקים מקומיים ולפתח עסקים חדשים או להוביל פה לאזור עסקים חדשים. לאו דווקא לאזור התעשייה, אפילו במשקים של החקלאים. אני יכול להגיד לך בנושא הזה, הנושא הזה, השיחה האחרונה מפגישה הייתה לשאלה משהו עם פינקי, אני הצעתי לו להצטרף לעמותת עצמאות גבעת עדה. מה אתה יציאה עצמאית החוצה? לא, אני אז אמרת בסדר, יוצא מפה עצמאית. אמרתי לו, בוא תתמוך בנו. אמרתי לו, אני לא מבין למה אתה מתנגד לנו, אני לא מתנגד לך בתור ראש מועצה. אז הוא אומר לי, מה זה כמו מועצה אזורית? אמרתי לו, כן, כמו שם דברים, ניהול עצמי והדברים האלה. הוא אומר לי, תשמע, בנימינה מתה להיפרד מגבעת עדה. כל האזור תעשייה זה אצלנו בבנימינה, והוא אומר לי, ופה הייתה נקודה, הוא אומר לי, אני רוצה להגיד לך שבתוכנית מתאר, החדשה שאנחנו תוכנית משרד הפנים, גם שם כל תוכניות, האזורים המסחריים היו בבנימינה. אמרתי לו, פינקי, אתם גם קברתם אותנו בעבר, ואתם גם אומרים שהעתיד של גבעת עדה, איך אנחנו נוכל פעם לפרוח עם גם את התוכניות מתאר החדשות, אתה עושה כל האזור תעשייה בבנימינה, אמרתי לו, אין בו מספיק שטח בגבעת עדה לאזור זה מתחבר לתקציבים שהם מופנים לטובת... אתם רוצים לראות אזור תעשייה שמתפתח בגבעת עדה? אין שום בעיה. בואו נתחיל להריץ את הפתיחה של כניסה ויציאה של כביש 6. נתחיל לפתח אזור תעשייה. ובואו, הרי, חבר'ה, אנחנו נצטרך בסופו של דבר לקבל... התוכנית הראשונה הייתה מחלף רגבים, בכל אופן. אבל חבר'ה, אנחנו נצטרך הרי להיות בסופו של דבר לתת תשובות לדברים. מצד אחד כן לשמור על הציבור, מצד שני לא להיות עירוני. מצד אחד לא להרים בניינים, אבל צריך לקבל אוכלוסייה. לגבי העסקים, פשוט אני לא רוצה לקרוא את החבר. יש דברים שכן אפשר לעשות, גם בעסקים המקומיים, גם בלמשוך תיירות כפרית, יזמות של... גם זו יזמות. זה גם אפשרי. אבל לבוא להגיד לכם, חבר'ה, אנחנו מפתחים את אזור תעשייה בנימינה, וכמו שאתה אמרת, אנחנו ממשיכים לגבור את גבעת עדה. לא, בוא נהיה פיירים. חבר'ה, אני אומר לכם, כאיש בנימינה, ניסיון די טוב, גם במוניציפלי, אנחנו ממשיכים לרכב על גבעת עדה. נשמע אולי לא טוב, וחלק מבנימינה גם תוקפים אותי על המשפט הזה, וורד שמעה את המשפט הזה הרבה לפני תאריך בחירות, תקני אותי אם אני טועה, ואמרתי את זה, חבר'ה, כי אני כן, מה אני לא יודע? אני לא יודע, מה אני יודע לעשות? מה שאני יודע, שנייה. אמר לנו בפגישה שלנו האחרונה, תודה רבה. מה שאני יודע לעשות... וגם ישראל וייסברג אמר שהוא נגד המערב, שבנימינה לא תעמוד בזה כלכלית. בנימינה לא תעמוד. אז תודה רבה לך, אז אנחנו... הוא אמר את זה בחור בית שלשום. איתי וייסברג יכול להגיד מה שהוא רוצה. איתי וייסברג כל החיים שלו, בתור חבר מועצה... איתי וייסברג יכול להגיד... קודם כל איתי יהיה פה ביום חמישי, ואני אשאל אותו את זה. ואיתי וייסברג, כל הקדנציה שלו בתור מועצה היה נגד האיחוד הזה. איתי וייסברג צעק. באור צעק שבנימינה מממנת את גבעת עדה. צעק, בשיתוף ציבור. אז הוא עכשיו יכול להגיד שהוא בעד האיחוד, אבל שיסביר לי את הדיסוננס. הדיסוננס מאוד ברור. אם הוא היום בעד עצמו, הוא מבטל את שלושת הנציגים שלו, מאוד ברור. זה לא יכול לעשות, זה לא יכול לעשות כנגד את זה. עזוב אותי, את הפוליטיקה הקטנה. זה פוליטיקה ענקית. הם אלה שמינים אותו. הם אלה שמחליטים שלו. זה לא פופוליסטי, אסור לעשות את זה. אני רוצה לומר לכם משהו על תוכנית של סליחה רגע. סליחה, שלומי, אם היום וייסברג אומר אני בעד עצמאות, הוא אומר במילים אחרות, רחלסקי לצדקה ולפידות, אני נגדכם. אני נגדכם. נגמר הסיפור, כי כשצדקה מגדיר אתכם למעלה מ1,000 איש שירות קולני, וכשככה הם רואים אתכם, אז הוא חזר על אותו ביטוי בחוג בית שהיה. וייסברג אמר שירות קולני? אתה מזכיר למשפט כזאת? אין להם מה להגיד פשוט. למה? גם צדקה אמר את זה, כתבו את זה בכתבה, והוא אמר וגם צדקה אמר... לכן אני בא ואומר... מה צדקה אמר? פעם שכאילו לעשות את
עושים. לא, כן? אמר את זה. כביכול שהם אמרו גם הרבה שמות, הוא לא מגיע לשכונה הזאת כלום. מה אמר? נהגתם יפה. מה עשית? לא, שהם... בוא נתחיל לעשות סיפורים. כי הוא אומר, הילדים עושים, חבר'ה, לכן אני בא ואומר, מה שאני יודע לעשות במיידי, אני אעשה במיידי. ואני יודע לעשות את זה. מה שצריך לעצור ולעשות ריסט למערכות, צריך לעשות. הדברים שכן צריכים להיות במיידי ולתת כבר ביטוי לגבעת עדה, אבל זה הדברים כרגע, אני קורא לזה הקטנים. להחזיר את הנשמה למבנה המועצה, זאת אומרת, א', ישיבות מועצה לסירוגין בענייני גבעת עדה, מה שלא נעשה עד היום. ב', ראש מועצה צריך לשבת פה לפחות פעם בשבוע. נציגות של קבלת קהל צריכה להיות פה לפחות פעם בשבוע. לסייע, כמובן גם למבוגרים. זה בדיוק אני חושבת שהחזון הוא צריך להיות של התושבים, ולא של המועמד. רגע, לא קבלתם על שעבר את יישובים? לא, זה היה אחרי, זה לא משהו שאנחנו יכולים להראים אותו, ממש לא. אבל מהסוג הדברים האלה שאפשר לעשות אותם במיידי, כמו שאמרתי, אני יודע לעשות את זה. לתת ביטוי לגבעת עדה, שים לב, ישיבת מועצה הייתה ב3-4 שנים האחרונות בגבעת עדה? לא. ממש לא. היה קבלת קהל. היה ימי קבלת קהל. קבלת קהל זה של ראש מועצה, זה לא של חברת מועצה. קבלת קהל של ראש מועצה שצריך להיות פה לקבל. הוא היה, זיכרונו לברכה, 3-4 פעם, אולי חודשיים, אולי 3 גג, זהו. אני באופן אישי לא מחפשת חזון, אני מחפשת פרקטיות, מעשים. חזון, אני חושבת שאנחנו יכולים ביחד לגבש. ולא ראש מועמד שיגיד לי, זה החזון שלי, חשבתי, כי ישרו לפי החזון שלי. לא, לא. זה בדיוק מה שאני אומר. אז זה לא שסגר. לא מה שאני אמרתי, בסדר. לא, סליחה. יש חזון, לא רואה איך מגיעים לשם. יש דברים מועמד צריך חזון, אם אין לו חזון, מה... החזון שלו צריך להיות התושבים, ורצון התושבים, והצרכים של התושבים. חזון לא נבנה על ידי ראש מועצה, חזון נבנה על ידי ראש מועצה חזון, על מה החזון שלו? אני יכול להציג כישורים יש לו. זה לא חזון. כישורים. סגי, חזון זה מה שדבר גרשון. זה מה שדבר שם, זה חזון. איך אתה רואה את המחשבה שלנו 20 שנה? זה בדיוק מה ששאלתי. זה שאלות שאני שאלתי ו... אבל במצב של גבעת, סגי, במצב של גבעת עדה, אנחנו לא במקום, אין לנו את הפריבילגיה לדבר על חזון, שאין לי איפה לחנות ברכבת, אנחנו לא בפריבילגיה לדבר על חזון, שיש לי גן שעשועים אחד שבשעה 5 בחזון נמצא לדבר. מה זה קשור? מה הקשר בכלל? יש כאן... מה זה חשיבה דואלית שלא ככה? מה זה קשור בכלל? כי אתה קודם כל מטפל בצרכים האקוטיים של התושבים. לא נכון, איזה מין גישה הזאת? תמשיך לגבות שריפות כל הזמן, לא תתקבל אישור אבל יש שנה מה לעשות, ואחרי זה לבחון את החזון של המועמד, ל5 שנים. יש חזון לעתיד. חלק מהחזון זה תחזוקה, בין השאר להחזיק את אז יש את החזון הארוך טווח, ויש את הקצר. לא חייב להיות ניגוד. וזה הולך ביחד. אז בוא נטפל קודם כל בחזון הארוך ואין שום בעיה. אוקיי, זה לפתוח תוכניות ולעשות, אין שום בעיה לעשות את זה. אבל מה קורה עם הדברים קרובים אלינו, שנמצאים ממש פה מתחת לנר? אם אני יכול לחבר שלומי את הטווח הארוך והרחוק, וכולם דיברו על זה, בסוף הכל מקשר לתוכנית מתאר, לדעתי. מהראייה הצרה שלי בתור תושב צנוע פה וצעיר, אבל עדיין התוכנית מתאר לטעמי זה הדבר המרכזי. אני רוצה לדעת ממך, שאם אתה נבחר, שאתה עושה הולד בצורה מוחלטת לכל מה שקורה שם, מכניס את הידיים שלך עמוק פנימה, זה הציבור. ומחזיר את הציבור, ומשם מפתחים את החזון הזה. מה קורה במתאר? כאילו, על מה מדובר בכלל?